פרק כ"ז. ויאמר דוד אל ליבו, עתה אספה יום אחד ביד שאול, אין לי טוב, כי הימלט הימלט אל ארץ פלשתים, ונואש ממני שאול לבקשני עוד בכל גבול ישראל, ונמלטתי מידו. ויקום דוד, ויעבור הוא ושש מאות איש אשר עמו, אל אחיש בן מעוך מלך גת. וישב דוד עם אחיש בגת, הוא ואנשיו, איש וביתו, דוד ושתי נשיו, אחינועם היזרעאלית, ואביגיל אשת נבל הכרמלית. ויוגד לשאול כי ברח דוד גת, ולא יסף עוד לבקשו. ויאמר דוד אל אחיש, אם נא מצאתי חן בעיניך, ייתנו לי מקום באחת ערי השדה, ואשב שם, ולמה ישב עבדך בעיר הממלכה עמך? וייתן לו אחיש ביום ההוא את צקלג. לכן הייתה צקלג למלכי יהודה עד היום הזה. ויהי מספר הימים אשר ישב דוד בשדה פלשתים, ימים וארבעה חודשים. ויעל דוד ואנשיו, ויפשטו אל הגשורי והגזרי והעמלקי, כי הנה יושבות הארץ אשר מעולם, בואכה שורה ועד ארץ מצרים. והיכה דוד את הארץ, ולא יחיה איש ואישה, ולקח צאן ובקר וחמורים וגמלים ובגדים, וישוב ויבוא אל אחיש. ויאמר אחיש, אל פשטתם היום. ויאמר דוד, על נגב יהודה ועל נגב הירחמאלי ואל נגב הקני, ואיש ואישה לא יחיה דוד להביא גת לאמור. פן יגידו עלינו לאמור, כה עשה דוד וכה משפטו כל הימים אשר ישב בשדה פלשתים. ויאמן אחיש בדוד לאמור, הב אש הבאיש בעמו בישראל, והיה לי לעבד עולם.